لخاي لخاي مرحين بغيوت بلا خاطر مشبخة يا خاي معكوش כן, בסדר? אוקיי. Okay. אני מאחל לכולם שתזכו לבוא, להגיע לפנסיה, ושתהיו כמוני, ושתהיו בריאים, ומאוד נהניתי לעבוד איתכם, מאוד מאוד מאוד. זהו, זה סוף הקדנציה. דרך אגב, דרישת שלום חמה. זה קדנציה חדשה. זה סוף הקדנציה. יש לך דרישת שלום חמה, מהסידו. תאמין לי, הוא אומר, אתה חסר לו. הוא אומר לי, אין לי, אין לי, אין לי ויכוח. ובהצלחה בדרך החדשה. זהו. אני הולך עכשיו על דרך אחרת. שמה? משהו טוב במצלמה הזאת. כן, כן, שמה. שיהיה... תן לי להחזיק את זה גם. הנה, אני יכול לעשות לך את זה ככה. אתה לוקח אותו מקרוב. אתה רוצה שאני אחזיק אותו? כן, תחזיק אותו, זה יהיה נחמד מאוד. יופי. מידע. יפה.